בחברון, ראש הממשלה נתניהו אמר, אנחנו מצויים תחת מתקפת טרור, הוא כינס את הקבינט לדיון בהול היום. אבל הישיבה הייתה מתוחה, הרבה ויכוחים בין השרים. יש גם שורה תחתונה ביטחונית, ניר דבורי כתבנו הצבאי, גורם ביטחוני אומר, ישראל לא צריכה לצאת למבצע חומת מגן. נכון, לא נדרשת בשלב הזה, וכשמדברים על פגיעה במחבלים ובשולחיהם, הכוונה לחמאס ולאיראן, אלה הגורמים שעכשיו דוחפים קדימה את גל הטרור בתוך יהודה ושומרון, ולכן ישראל אומנם שומרת פה איזושהי עמימות מסוימת בתום הדיון הזה, אבל תבחר את העיתוי הנכון, מתי ובמי לפגוע, שקשור גם לעניין הזה של שולחיהם, ולכן לא בטוח שבכלל נראה את התגובה בתוך יהודה ושומרון, אלא גם במקומות אחרים. אגב, גם במחיר שזה מכניס את ישראל לסבב לחימה בגזרה כזו או אחרת, אבל העיתוי כאן הוא חשוב. לא נראה או לא נדרשת חומת מגן 2, זה בניגוד לחלק מדרישות השרים בתוך הדיון הזה. ראש הממשלה ושר הביטחון מובילים את העניין הזה באחריות, מבינים שכרגע או מאמצים את עמדת מערכת הביטחון בעניין הזה. המשך חיזוק הרשות הפלסטינית הוא הנדרש כרגע. מהלכים נרחבים, אם יהיו כאלה, לא יתקבלו בפורום הזה של הקבינט, אלא בפורום מצומצמים. ראש הממשלה מאוד מוטרד משרים שלא מפסיקים להדליף משם החוצה, והוא רוצה את ההחלטות במקומות אחרים.